דבי, אבל לא, לא. אתה יכול, אבא, תחשוב על משהו אחר. וואי, רגע, על מה לחשוב? רציתי, תחשוב על הבנקרות ההיברידית שלך, רק תעזוב את הדלת. סליחה, איזה עוד בנק נותן לך... ברגע שמתחילים לדבר על בנקים, יש אנשים שמפסיקים לשמוע. חבל. לפעמים כשלא שומעים, אפשר לפסס משהו טוב באמת. יחס כזה אישי! עכשיו אתה מבין? זאת בנקאות היברידית, אה? נשמע משהו מה? אתם קצת... אתה יותר מדי... התקשרו כוכבית 8860 ובקשו לשמוע על הבנקאות ההיברידית. חבל שתפספסו משהו טוב באמת.